גיטין דף ג', אנחנו מתחילים עם השורה השביעית מלמעלה אמר אמר בו במשנה שהשליח שמביא גט מחוץ לארץ והוא שליח של הבעל להולכת גט לאשתו וכשהשליח ייתן את הגט לאישה היא תהיה מגורשת. הוא צריך לומר בפניי נכתב בפניי נכתם. ורובע הסביר למה הוא צריך לומר את זה כיוון שאין עדים מצויים לקיימו ואנחנו חוששים שהבעל יטען שזה מזויף, לכן אומרים לשליח שליח בוא תעיד שזה נעשה בפניך. אז שואלת הגמרא הוא לרובה דאמר שאתה אמור לפי שאין עדים מצויים לקיימו, ליבי תרי. איך אנחנו מסתמכים על עד אחד בידי דהווה הקיום שטרו דעלמא? כל שטר בעלמא שאנחנו רוצים לקיים אנחנו צריכים שני עדים. עונה הגמרא עד אחד נאמן בייסורים. כמו שראינו שכל אדם מישראל נאמן על הפרשת תרומה ועל השחיטה ועל ניכור הגיד והחלב. שואלת הגמרא, האמר דאמרינא נד אחד נאמן באיסורים כגון חתיכה, ספק של חלב, ספק של שומן, זה לא התחזק איסור, אין לנו כאן חזקה שזה היה אסור, אז נאמן לומר שזה מותר. אבל לך? התחזק איסור עד אשת איש, האישה הזאת מוחזקת כאשת איש. והוא בא לבד לבוא ולומר לנו שהוא נותן לה גט? הווד דבר שבערווה, ואין דבר שבערווה פחות משניים. עונה הגמרא הוא ובקיום שטרות נמלו לבית. בעיקרון לא צריכים שום עדים כאן. כדי רישלקי, שתאמר רישלקי, שעדים החתומים על השטר, וכיוון שהגט הזה הוא גט עם עדים חתומים, נעשה כמי שנחקרה עדותן בבית דין, או נעשו כמי שנחקרה עדותן בבית דין. אלא מה? ברבננו דעצרו, הם החמירו. ואחר משום עיגון נה, כאילו ברבנן, לסמוך על עד אחד. אז מה שואלת היא כולה הוא? ואם את צריכת לטרי אז יהיה יסודי, ואז נדע בצורה מוחלטת שהגט נכון. ולא עתיבל מערער ופסילי, אבל כבר יותר, יותר לא יוכל לבוא לערער בכלל. אבל חד, עתיבל הוא מערער ופסילי, הבא יגיד מי העיד על השטר, על הגט? עד אחד? אני אעיד נגדו. זה יהיה אחד כנגד כן, אחד. עונה הגמרא, כימן דאמר מה, בפני כמה נותנו לה? כשהשליח נותן את הגט לאישה, זה צריך להיות בפני רבי יוחנן ורבי חנינה, אחד אמר בפני שניים, אחד אמר בפני שלושה. אז הוא לוקח אחריות, הוא יודע שיחקרו אותו. אז מעיקר הם אי דייק לדעת שבאמת הבעל הזה כתב גט לאישתו. ולא עתיר אירועי נפשי השליח לא יגיד סתם דברים. אז לכן הבעל לא יערער, וגם אם הוא כבר יבוא ויערער, לא נאמין לו. שוטה מראה ורובם הייתה מה לא אמר כמו ההסדה של רב שזה משום בקיאים לשמה אמר לך מי קטן לי בפניי נכתב לשמה בפניי נכתב לשמה העיקר חסר הוא מן הספר ורבי מה עונה בדינות דלית נאכל אם פשתה לדיבור הם תגיד לו להגיד משפט ארוך עתלמיק זה יהיה הוא יבוא לקצוץ והוא לא יגיד לשמה אמרנו, אז מה עתלמיק זה יהיה יגיד בפניי לא יגיד בפניי נכתב עונה גמרא אחת דמתלת גיז אחת דמתלת לא משפט של שתי תיבות, בן אדם לא גוזז אותו. ורבי אלו אמר, כי כרוב אשתם הוא משום לקיים את השטר, את הגט. אמר לך, אם כן, ליטני בפניי נחתם, ותו לא. בפניי נחתב, למה לי? למה צריך להגיד על הכתיבה? העיקר זה הנושא של החתימה. שמע מינא ואינן נשמע. ומה רוב העונה? בדין הוא ודליטני אחי להגיד רק בפניי נחתם. ילדים כן, אל תלכנופי ובקיום שטרות דלמא, ביד אחד יגידו הנה, כמו שאת השטר אפשר לקיים על פי יד אחד, אז כך כל שטר, לא רק גט, נקיים אותו על פי יד אחד. לכן עשו ניסוח שונה וחריג בגט, שהוא אומר בפניי נכתב ובפניי נכתב. ורבי מדמי, עדיין כל אחד מבין שזה לא דומה. הטעם, בשטר רגיל, ידעינם. העדים צריכים להגיד, אנחנו יודעים שזה החתימה. הכה הוא אומר בפניי. אהתם, אישה לא מהימנה, צריכים להביא שני עדים כשרים. אך האישה מהימנה, אישה מעימנה, אם היא שליח, היא יכולה גם להגיד בפניי נחתם. עוד הבדל. אהתם בעל דבר לא מהימן. אך הבעל דבר מהימן. אם הבעל נתן לאשתו גט ואמר לה, אני לא מגרש אותך עד שתלכי עם זה לשם, לבית דין, ובפני בית דין הם יתנו לך את הגט ואז תהיי מגורשת. אז היא צריכה לומר, בפניי נחתם, בפניי נחתם. למרות שהיא הבעל דבר. אז אם כן, כולם יודעים שיש הבדל גדול בין להלכות קיום שטרות, ולא ילמדו זה מזה. אז אומר רבה, למה צריך לומר בפניי נכתב? על כוחנו שזה בגלל הלשמה. ורובה אמר לך, אטו אחי ימרי אם השליח יגיד ידינם, ולא מאימנה, הרי עיקר התכלית זה לקיים את הגט. וכיוון דחי אמרי ידינם מאימנה, את אין איכלופי, כי משטרות עלמא בעיד אחד, לכן תקנו שהוא יגיד בפניי נכתב, ובפניי נכתב. שואת המראו לרע אמר לפי בקין נשמע, אז צריכים להעיד שגט נכתב לשמה. מה להי תנא דבה היא כתיבה לשמה ובה היא חתימה לשמה. ופה אנחנו באים למחלוקת תנאים. בפסוק כתוב, וכתב לה ספר כריתות. ואנחנו דרשנו וכתב לה לשמה. מה, על איזה כתיבה התורה מדברת? האם וכתב מתייחס לכתיבת הסיפור של הגט? או לחתימה של העדים? היא רבי מאיר חתימה בה כתיבה לא בה לדעת רב מאיר כשכתוב בתורה וכתב לה כוונה כשהעדים חותמים. עצם הכתיבה זה לא מעניין, זה לא צריך בכלל להיות לשמה. דתנן. זה משנה לקמאן, אין כותבים במחובר לקרקע. למה? כי צריכים, בפסוק כתוב וכתב ונתן. אבל אם הוא כתב והוא צריך לקצוץ ולתת, זה לא קשר. זה מחוסר קציצה. אז איך כתוב? הם כותבים ממחובה על הקרקע. הוא כתב על איזה גזע של עץ. לא כותבים. כתבו על המחובה על הקרקע. תלשו, חתמו ומתנו לה, כשר. זאת אומרת, לכתחילה שגם לא יכתוב את הגט עצמו במחובר. למה? שמא גם יחתום במחובר. אבל אם הוא הקפיד, ותלש, ואחרי זה חתם, החתים את העדים, הגט כשר. אז מה רואים? שמה עיקר הגט? זה החתימה, לא הכתיבה. כי בדיעבד הוא מכשיר את הגט. אז אם כן, לא צריכים עדות שהכתיבה נעשתה לשמה. מספיק שהחתימה נעשתה לשמה. היא רב לא זו? שהוא סובר שעיקר הכתיבה של התורה מתייחסת לכתיבת הגט, לא לחתימה? אז להפך, כתיבה הבעיה היא להיות לשמה, חתימה לא הבעיה. אולי תגיד, וכי תאמה לעולם רב לא זורי. וכי לא באי רבי אלעזר חתימה לשמה רק מדאורייתא, אבל מדאורייתא רבנן, באי, החמירו שגם החתימה תהיה לשמה. אני אוכיח לך שזה לא ככה. והרי המשנה של שלושה גיטין, שהיא המשנה הזאת אומרת שהשלושה גיטין פסולים רק מדאורייתא, ורבי אליעזר שם חולק, ולא באי רבי אלעזר חתימה לשמה. נראה את המשנה דתנא, שלושה גיטין פסולים, אבל, ואם נישא את טבלת כשר, מה זאת אומרת? שזה פסול מדרבנן, אבל בדיעבד אם היא כבר התחתנה, הגט כשר כי מדאורייתא זה כשר. מה הם שלושת הגיטים? כתב בכתב ידו ואין עליו עדים. אדם כתב גט בלי עדים. או מקרה שני יש עליו עדים ואין בו זמן, אין בו תאריך. או יש בו זמן ואין בו אלא עד אחד. שלושת המקרים האלה, הרי אלו שלושה גיטים פסולים. זאת אומרת רבנן פוסלים אותה, אבל אם נישא את טבלת כשר, כי מדאורייתא זה כשר. זאת אומרת התנא הזה סובר. שעיקר הגט זה הכתיבה, לא העדים. רבי אליעזר חולק על תנא קמא ואומר עוד יותר. אף על פי שאין עליו עדים, אלא שנתנו לה בפני עדים, הוא אומר כשר, כשר הכוונה לכתחילה. והיא גם גובה את הכתובה שלה מנכסים משועבדים בגט כזה. למה? שאין העדים חותמים על הגט, אלא מפני תיקון העולם, שאם העדים ימותו, אז יהיו אותם חתומים על השטר. אבל מצד הדין לא צריך אותה. אז הנה לדעת רב לא זור גם מדי רבנן לא צריכים חתימה. אז חוזרת השאלה ונשאלת, מי הוא הטנא שמצריך שיהיה גם כתיבה לשמה וגם חתימה לשמה? ואלא רבי מאירי. וכי לא באי רב מאיר כתיבה לשמה מדי רבנן באי? זה גם לא נכון, למה לא? ואמר הרב נחמן, אומר היה רב מאיר, אפילו מצאו באשפה. אדם הולך, מוצא באשפה גט, אומר, אוי, תקנו השם שלי, כמו השם של אשתי, בואו ניתן את הגט. וחתמו, הוא החתים עדים לשמה, ונתנו לה כשר. רואים שלרב מר לכתחילה לא צריך כתיבה לשמה. אפילו לא מדרבנן. וכי תמי ענן, מדוריתא קומתני להם, קומת כל מה שרב נחמן אמר, ומצאו באשפה חתמו נתן לו למדוריתא, לא מדרבנן. <קש> <קש> אז לא ככה הוא היה צריך לומר, רב נחמן היה צריך לפרש את דבריו, ולהגיד. יחי אומר היה רב מאיר דבר תורה מביי אליה אז ודאי שרב נחמן אומר לנו שלרב מאיר גם מדי רבנן לא צריך כתיבה לשמה אלא לעולם רב לוזורי וכי לא זורי. באי רב לא לוזור חתימה איך דה דלי כעדים כלל רב מאיר אומר לא צריך חתימה אבל איך דה לי כעדים אז רבי סליחה רבי אליעזר אומר לא צריך חתימה אבל אם כבר החתימו את העדים אז שם ביי כן צריך שהם יחתמו לשמה למה? ואמר אבא מודה רב לא זו במזויף מתוכו שהוא פסול. נכון שלא צריך עדים, אבל עדים מזויפים זה פסול. אז אותו דבר, עדים צריכים, אם הם כבר חותמים הם צריכים לחתום לשמה. רב אשי אמרו תירוץ אחר רומאן לרב יהודה היא, דתנן דתן השלישי. רב יהודה פוסל עד שתהא כתיבתו וחתימתו בתלוש. אז אם כן, וכתב של התורה מתייחס גם לכתיבה וגם לחתימה, אז גם הנשמה. שאתם אמרנו, אז הוא מעיקר לא מוקמין אלא כרב יהודה. עונה גמרא, מהדריננה לרב מאיר, חיזרנו להעמיד את זה כרב מאיר, זה סתם מתניתן רב מאיר. מהדריננה לרבי אלעזר, דקיימנה נלחץ לקו זי בגיטי. לא מצאנו, אז תירצנו שזה עתנא רב יהודה. עד כאן דף ג'.